אוקיי, אז מה קורה? היום אנחנו נשחק אמונגס. שנייה. אוקיי, אז היום אנחנו נשחק אמונגס. אנחנו ניכנס למשחק ונקווה שנמצא עם פוסטרים. אוקיי, ניכנס למשחק הזה. מקווה שנצא עם פוסטרים, כי אם כן, זה את המשחק הכי מטורף בעולם. כמובן שזה סרטון הראשון ליוטיוב. נכתוב פה הולה או הלו. בואו נבדוק אם מישהו יגיב לי. הוא FK. תודה לאל, התחלנו. לא מתקדמים ממנו, באמת. טוב, אז אנחנו בסרטון ראשון ואנחנו הולכים לעשות את המשחק הזה. אני רוצה להגיד קודם כל לפני שאנחנו מתחילים, תודה על 161 מנויים. ממש תודה, ואני לא יצאתי קומית. אני ממש מעריך את זה שאנחנו, אני לא יודע כמה זמן ביוטיוב. מישהו נכנס בוונטה או שזה... טוב, אני אסתכל אחר כך. אני באמת רוצה להגיד לכם שממש תודה. וזה לא מובן מאליו שאנחנו כבר על 161 עוקבים אני לא יודע כמה זמן. אז שתדעו שכל אחד מכם זה לא מובן מאליו, וכל השיתופים וכל הדברים האלה, ממש מעריך את זה. רק רציתי נו למה? אבל אני... מה זה אחר? תודה לאל. תגידו לי ברה יו. מה אחי? מה? ברסלי אחי. נו מה? אני פוסטר פה והוא סתם הורס. אחי, ברסלי. תקנו את זה כבר, תקנו אחי. זהו, תודה לאל. נו, מה אתם רוצים? נו, יופי, מישהו מת. יופי, וויר, יופי, מהמם. טוב, אני חושד בחום שם, כי הוא לא הגיע לתקן את החשמל נראה לי, כי לא ראיתי אותו, אז אני חושד בו, אז אני אומר שזהו, ואומרים שזה בכלל הוא, והוא יכול להיות שזהו, אבל לא אכפת לי. טוב, בוא נבדוק, האם הוא אימפוסטר. בלה בלה בלה, have an imposter. יופי, עכשיו הוא אימפוסטר, עכשיו יש 2 אימפוסטרים. נו מה, אחי, די. טוב, אנחנו נרגע פה, עד שיפתחו את השער. תודה לאל. באמת, אני לא יודע למה אני משחק בדבר הזה. תגיבו למטה, אנחנו צריכים לעשות 2 משחקים אני חושב. אם אני אצא עם פוסטר באחד מהם, אז אני מקווה שאני אצליח. טוב, בוא נמשיך. למה הרגו אותו? טוב, הם חושדים בירוק פה. אני לא חושד בו, אבל אומרים שזה הוא, אז אני אצביע אליו. אז בוא נלחץ, יופי. מי שרוצה חשיפת פנים, אז אני אלחץ את זה ב200 עוקבים או 40 עוקבים, ואנחנו עושים חשיפת פנים, או 39, ואנחנו עושים חשיפת פנים, אז רציתי להגיד את זה. ועכשיו הוא גם היה אימפוסטר W. אז תגיבו לי למטה מה אתם חושבים בינתיים על הסרטון. יש לי בסטורג', תזכירו לי איפה זה. אני יודע שהיה לי פה באלקטריקה, פשוט לא נתנו לי לעשות את זה.
אחת, רגע. 1, 2, 3. יפי. עכשיו צריכים ללכת לסטורג' שזה נראה... מסתבר שזה הסטורג'. טוב, לומדים דברים חדשים. אז מסתבר שזה הסטורג'. אף פעם לא ידעתי את זה. אז זה משהו רחב. הולכים לרצוח אחותי. מי שלא אוהב אמונגס, אז שיצא מהמשחק, שיצא מהסרטון. פאק, נראה לי חושדים. נראה לי אני הולך לעוף, אחי. בבקשה שלו. איך אני האימפוסטר? What the fuck? אני לא האימפוסטר, לא אכפת לי. אני לא האימפוסטר! אם מעיפים אותי, אני לא יודע מה אני עושה, אני לא מדע... מה אוקיי? אני לא האימפוסטר, אתם מפגרים! זהו האימפוסטר! טוב, כפי שמחר תדעו, אם אני עף, נגמר המשחק, אז אנחנו עכשיו נצא מהמשחק ולא אכפת לי שום דבר, אנחנו נעשה משחק חדש. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה את המשחק השני, אמן שאני אצא עם פוסטר. כבר בא לי לצאת עם פוסטר וזה לא קורה אף פעם. טוב, כפי שראיתי, השחור, הוא כאילו מדבר על המשחק, אז הוא בודק, אז הוא עשה שיש 30 פוסטרים, ועכשיו אנחנו מחכים עד שיתחילו. שלום, הולה, קוקה קולה. אוקיי, אנחנו מחכים. בואו נבדוק מה אני יכול לקנות. אני קונה פשוט דברים. יש לי 1400 נקודות. בואו נקנה פשוט דברים. בואו נקנה גם כזה, כאילו רק שיהיה לי אם אני רוצה, אבל אני לא משתמש בזה. בואו נקנה גם כזה. כאילו, למה לא? גם כזה, אתם יודעים, בכיף שלנו נקנה הכל. בוא נקנה גם כזה. ונראה לי סיימנו. כן, יופי, 100%. אנחנו נעשה על זה. מה יש פה? טוב חברים, אנחנו התחלנו את המשחק השני. אני מקווה לצאת עם פוסטר, כי אני עדיין לא הצלחתי לעשות עם פוסטר. טוב, מה אחי? טוב, אם אתם מכירים את המפה הזאת, תכתבו לי למטה. יופי, התחלנו את המשחק השני. אז בוא נסיים אותו. יאללה, שקט גם אתה. יש, יצאתי עם פוסטר נדר. אני עם פוסטר שיכול לעשות פוף ולהיעלם. איזה כיף לי. בונה אני מהיר, אחו שרבוקי. כמה זה מעניין לי. פעם חצק. פאק. איזה לוזר, הוא לא רע. טוב, אני אשאל
ומה? אני לא אדבר. לא אדבר, להגיד אפילו, לא להגיד כלום. אנחנו פשוט נעמוד פה. הנה רואים, אני לא רוצה שישדו בי, אני חושב שאני FK. אני אצביע אל השחור, אל השחקן עם הצבע את אוקיי. אוקיי, אז אנחנו נעשה ככה. אני עדיין לא יודע אם זה יעלה ליוטיוב, כי אני לא בטוח איך מעלים, אז אנחנו נבדוק איך מעלים את זה. ובינתיים, אם זה עולה, אז תכתבו לי למטה את המספר 10. כפי שאתם יודעים, אני בינתיים מעלה רק שורטים, כי הקרעים שלי קצת חוזרים על עצמם ואין לי מה לעלות. פשוט אין לי מה לעלות, אבל מעניין מה אני אעלה ומה אני לא אעלה. לא הצבעתי, נו מה זה אחר? דיברו עליי פה, לא דיברו. מחכים, יופי, אף אחד לא חושד בי, אני כזה טוב במשחק הזה. איזה אפס, שחור, לא אמרתי כלום. גס, איזה מהיר אני, קבלו איזה מהיר אני, גס. נו כבר, תלעוף מפה. תודה. אני אכנס לפה ויעשה כאילו אני עושה את זה. וויקטורי! טוב חברים, זה היה הסרטון. אני יודע שהוא היה קצר. אני אנסה לעלות ראשון אם אני אצליח. סרטון של המונגס, אבל 4 משחקים אני אנסה. וביי!